קמים לסליחות בבוקר, יש כאלה משך היום, אחד המרבה, אחד הממית, ובלבד שתתכוון לשם שמיים. החידה הקדוש כותב שבימים הללו אפילו מי שלומד תורה ירבה בסליחות. כמובן שלא, לימוד תורה זה מעל הכל, תלמוד תורה כנגד כולם, אבל הימים הללו זה עת רצון. אמרו, משל למה הדבר דומה? יש מזגנים. כל הזמן היום מזגנים בתי כנסיות אין להם כסף, אז שמים חצי שקל, דולק חצי שעה למשל. תראו, הרבה בתי כנסיות, מוריי ורבותיי, אין להם כספים היום. הרבה מקומות, בפרט קיצצו מכל מיני צדדים, אז שמים כזה שעון, ומכניסים מטבע. אם אתה מכניס מטבע של חמישה שקלים, דולק חצי שעה כמדומני, משהו כזה, 20 דקות, חצי שעה. עכשיו, אם אתה רוצה להוסיף, נגיד חצי שעה זה 30 דקות, אז 5 שקל, עוד קצת, 2 שקלים, עוד יותר קצת דולק. אז, אבל אם עבר הזמן, נגיד עבר חצי שעה, ונגמר הפעולה של החמישה שקלים, אז אם רוצים להפעיל את זה עוד הפעם, צריך עוד פעם 5 שקלים. לא יעזור שקל פה, שקל שם. למה? כי ברגע שזה דולק, אז אפשר להמשיך עוד שקל, עוד 2, עוד 3, אבל אם כבר זה נפסק, צריך מחדש. אומרים בעלי המוסר, ככה זה חודש אלול. יש מזגנים מן השמיים, מדבר לעצמי כמובן הראשון, מהשמיים נותנים לנו מזגנים. כמו שאומרים, עכשיו חם, יש להבדיל, יש אל גיהנם, כמו שאומרים, לקראת יום הדין, אבל כאילו, עכשיו גם השמיים נותנים לך מזגנים, כדי לחפר את העוונות. אז יש לך אפשרות לעבוד בתורה, בלימוד תורה, שזה העיקר, אמרתי, תלמוד תורה כנגד כולם, כיוות שיעורים לתורה. לא משנה, חצי שעה ביום, שעה ביום, למרות כל עיסוקים בכל הדברים מסביב. גם ברכה וגם עצה למשך אותו יום, למשך היום הבא, להמשיך. אבל כמו שאמרתי, גם סליחות, מתחזקים בתפילה יותר. אז אם אדם היה רגיל לבוא בשעה מסוימת, יבוא 2 דקות קודם, יכול לסיים 2 דקות אחר כך, בשתי פרקי תהילים אחרי התפילה. לא הרבה להוסיף 2 דקות קדימה, 2 דקות אחורה, זה לא דבר נורא. אבל זה כמו מזגן, כמו שאמרתי, המזגן פועל. אתה יכול להוסיף. כל פעם אתה מוסיף עוד צד, אז זה ממשיך הלאה. אתה כבר נמצא בכלל לברכה, בכלל הרבים. אבל אם אדם לא מתעורר ולא פועל, אז אם אחר כך יעבור שבוע, שבועיים, יתחיל להתעורר, צריך מחדש. הוא לא יכול להצטרף עם הציבור עם השקל 2, צריך מחדש. אז מחדש צריכים להשקיע יותר. איך היה אומר הרב גנינסקי זצ"ל? היה אומר, יש תחבורה ציבורית, עד היום ברוך השם קיים. יש תחבורה ציבורית, היום רכבת, קלה עושים בכל מיני מקומות. ויש תחבורה פרטית, שזה מונית. הוא אומר, אתה רוצה להגיע לאיזה מקום? לא כך, אני יודע, זמן מסוים באוטובוס ומונית. זמן יותר קצר, אבל מצד שני, גם במונית, יותר נוח לנסוע במונית בצורה פרטית מאשר באוטובוס. תחבורה ציבורית, לא תמיד יש מקום, אדם שלוקח מונית, אז יש לו מקום תמיד. יש לו מזגן יותר נעים, מקום יותר נעים, יכול, אני יודע, לדבר דברים שיותר אישיים שלו, שלא שומעים כל כך, לא, יש לו אולם נהג, אבל כאילו, יותר יש לו פרטיות. אבל באוטובוס לא תמיד יש מקום, לא תמיד יש לו פרטיות. באוטובוס לפעמים יש רעש יותר, אבל היה אומר הרב גנינסקי, מה ההבדל בין תחבורה ציבורית למונית? תחבורה ציבורית, אמנם יש, כמו שאמרתי, רעש או דברים, אבל אתה עם הציבור. התחבורה הציבורית עולה זול. אבל מונית, תחבורה פרטית, אתה רוצה פרטי, עולה יקר. זאת אומרת, אם אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יקבל את התפילה שלך בזכות הרבים, אז הוא לא ידקדק אחריך כל כך, אז זה תחבורה ציבורית. אבל אם אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא ייקח את התפילה שלך בצורה פרטית, מחילה, תודה רבה. לא היה צריך לטרוח, תודה.
בצורה, תודה רבה, בצורה פרטית, אתה צריך לשלם יותר, כמו שתחבורה ציבורית משלמים לזה, אבל תחבורה פרטית משלמים יותר. לפעת עכשיו אנחנו, כמו שאמרתי, הגמרא אומרת במסכת ראש שנה, שתפילת רבים יכולה לקרוא את גזר דין. אפילו אחרי גזר הדין, תפילת רבים בוקעת את זה, פותחת את זה. אבל תפילת יחיד יכולה לעזור לפני גזר דין. אחרי גזר דין קשה מאוד. זאת אומרת, יש כוח מיוחד לתפילת רבים. לכן בימים הללו, אדם צריך להשתדל בתפילת רבים. יש כאלה, אנשים חלילה לפעמים מתפללים תפילה שחרית למשל, או מנחה, ובחזרה אנשים מדברים. הוא מדבר בתפילה, לא יודע, נגיד אפילו לא דברים של פיקוח נפש. הרי לפי ההלכה צריך להיות בתפילה, חזרה צריך לשמוע מילה במילה. עד כדי כך, הגאון מבינה כותב, יש בספר כתר ראש של רבי חיים מוולוז'ין, הוא מביא בשם הגאון מבינה, זה היה רבו. אז הוא כותב שמה, שכתוב בגמרא במסכת ברכות, כתוב קווי לשם, חזק בבית הבית, נדמה לי, למדבט המודבט נדמה לי. כתוב שם, אם אדם רואה שלא נענה פעם ראשונה, יחזור ויתפלל, שנאמר קווי לשם, חזק וימס לבך וקווי לשם עוד הפעם, פעמיים. אז לכן אדם שלא רואה שלא נענה בתפילה פעם ראשונה, אז אדם מתייאש, לא נעניתי, לא, תפלל עוד הפעם. מי כאשר אלוקנו, בכל קורן עולם. אתה מבקש עוד הפעם, לפעמים הקדוש ברוך הוא, כמו שאומרים שומע, הרי ידוע ששערי, אני כבר אחזור, שערי דימה, לא ננעה לו, אז זה ודאי. הרב שח, עליו השלום היה אומר, שהאישה יש לה כוח ששערי דימה. תראו שהאישה יותר מהר בוכה בבית, לפעמים היא מצטערת על הילדים או משהו כזה. אישה, הטבע שלה שמורידה דמעות יותר מהר. בעלה שמוריד דמעות זה לוקח, אם הוא מוריד כבר זה דבר גדול. אבל גם הוא, השם ישמור, אדם עד 120 לכל אחד, יש לו צער משפחתי או משהו כזה, ודאי שהוא מוריד דמעות. אבל אומר שערי דימה לא ננעלו. אבל יש מרשה, מסכת סוטה, מדף ממתת, מרשה אומר דבר פלא, וזה שייך לכולם. הוא אומר, תלמידי חכמים, או, אמרתי, לא, לא, לכולם הקבלה, גם, או מי שלומד תורה משעת בתוך הדחק, הוא בא לשיעור תורה שעה ביום, שעתיים ביום, ועל חשבון זה הפרנסה שלו. על חשבון הפרנסה, בפרט אם הוא עובד ב-הייטק, אני יודע, בכל מיני דברים גבוהים, הוא יכול להפסיד כספים, זה גם נקרא שעת הדחק. הוא אומר את הגמרא בסימן ממתת, מי שלומד תורה מתוך הדחק, תפילתו נשמעת. והגמרא מביאה פסוקים שם. אומר המהרש"א במקום, ידוע ששערי דימה לא ננעלו. זה ידוע, עכשיו אנחנו לקראת ימים נוראים, חודש אלול, שערי דימה פותחים. היה אומר הרב גניסקי זצ"ל, שמעתי באוזניי, היה אומר, מה זה שערי דימה, להבדיל מחיים לחיים, הוא אומר, מה זה שערי דימה לא ננעלו? הוא אומר, דוגמה, סוגרים, אתה בא למישהו, אתה לא יכול להיכנס, אתה סוגר את הדלת, אפשר להיכנס? סגור הדלת, אתה דופק, דופק, אי אפשר להיכנס. אבל מים, אם תשפוך מים מלמטה, המים ייכנסו. אז מה זה נקרא שערי דימה לא ננעלו? אפילו אם סגור הדלת, אבל אתה, המים נכנסים גם מלמטה. יש מצבים, לצערנו, כמו שהיה מי שזוכר, במלחמות, מלחמת המפרץ שהיה, אז היו שמים גם סרטים למטה. שלא ייכנס, אז זה שיש מצבים שכבר, המצב כזה חזק, שכבר שמים סרטים מלמטה, שגם הדימה לא תעזור. עד כדי כך, אז ושלום. אז אומר המערשה, יש עצה גדולה. אומר המערשה, מי שלמד תורה מתוך הדחק, לא צריך שערי דימה. הוא מעל שערי דימה. כי תורה מתוך הדחק יש לה כוח, שהתפילה נכנסת. כתוב שם, אז תזעק, והשם יענה, הגמרא מביאה פסוקים, שמי שהפרנסה שלו קשה, אז אמרתי, מי שהולך לשיעורי תורה ועל חשבון הפרנסה, או תלמידי חכמים, שפרנסתם קשה, כמה הם מקבלים בכולל היום? 2,000 שקל, 2,500 שקל, לפה, לשם, יש כאלה 1,500 שקל, כמה, אבל רואים ברכה. העיקר שיהיה ברכה בכסף. יש אדם שיש לו כסף, אבל לא רואה ברכה. הכסף אף מכאן, אף משם, פתאום אשתו, יש כאלה אנשים שכל פעם מחליפים בבית משהו. זה, לא רוצה להגיד חס ושלום מחלה, חס ושלום, כן? אבל יש להם אופי כזה, כל שנה, גג שנה, יש כאלה נעליים, אתם יודעים שהרופאים האורתופדיים אומרים נעליים כדאי להחליף כל שנה.
כי הרגל שכבר נשחקת עם הנעל, אז כבר זה לא עובד עם הגב וכל הדברים האלה. אז טוב, הנעליים אני עוד מבין, אבל יש כאלה צריכים ספה כל שנה. יש כאלה צריכים מיטות כל שנה. יש כאלה צריכים מזנון כל שנה. אז טוב, אני אומר, יש כאלה, אפילו אלה שיש להם. כל שכן אחד שאין לו, אבל יש עכשיו, מה קורה בעיקר, למה זה ככה? מה הסיבה שאדם צריך כל פעם? אמר פעם הרב גלינסקי, דבר יפה. ממש היה אחד, עכשיו ברוך השם, הרבה אנשים נסעו לחופשות, לא, עדיין לא אוגוסט, לא? עדיין יש כאלה אנשים שנוסעים לחופשות. הרי ברוך השם, אי אפשר לבטא על החופש. אמרתי, אני הקטן באיזה מקום, כדאי לנסוע לכל מיני מקומות כדי לראות כמה טוב בבית. אנשים יודעים, אני אומר איך זה הולך. נוסעים למקומות, יושנים ככה במיטות כאלה, מקום כזה, אתם יודעים, זה לא כמו הבית, אין מה לעשות, אבל טוב, זה חשוב לצאת. זה עצמו האווירה, שהוא רואה כמה טוב בבית, כמה האמא מבשלת בבית, כמה שאדם ילך למקומות אחרים, זה לא כמו בבית. אני לא אומר עכשיו, אפילו מלונות, נכון שיש אוכל מיוחד והכל, אבל זה לא אותה אווירה. הכל פנים לענייננו, אבל חשוב ללכת פעם ב... תראו לך אדם יתירו לה לגור במלון, עכשיו ישמע יש כאלה שהבתים שלהם נשרפו או משהו כזה, חס ושלום, כן? זה רק לאויבי ישראל, אז הולכים אותה למלונות. אתם חושבים שקל להם שמה? מה יש להם במלון? יש להם חדר, כן? אולי גם אוכל נותנים להם, וזהו. אבל הם לא הם כבולים. זה לא כמו בבית שיש להם מרחב יותר, או איזה חדר של לימוד, או חדר של עבודה, או שכנים. בקיצור, לא משנה, היה אחד שנסע לחופש. כמו שעכשיו הרבה נוסעים, אמר הרב גלינסקי. טוב, למה לא מגיע? נסע עם המשפחה שלו, גם לא הרבה, לא המשפחה גדולה. אמר לשכן, תראה, קח את המפתח, שכן שהוא סומך עליו, קח מפתח, אם יגיע דואר, יגיע משהו, כן? אז זה לפעמים חושש מהשכנים, שאולי יש כאלה שנוגעים בתיבות דואר, לפעמים בטעות. שיכניס לו את המעטיפות דואר מהדואר, יכניס לבית. נתן לו מפתח. טוב. אולי אתה צריך להגיד לו איזה חבילה מאיזה מקום. בסדר. נתן לו מפתח והוא נסע. נגיד, שבוע נוסעים בערך. שבוע, 10 ימים, שבוע, כל אחד כדרכו, לא משנה כמה. נסע נגיד לשבוע. אחרי שבוע הוא חוזר, הוא חושב קובע שהם יחליפו כוח. חוזר, פתאום הוא רואה שהספה... הספה שלו מונחת, היום כבר אין ספות של תימנים, היום כבר אין ספות של שכיבה של שניים. היום יש ספות ישיבה. שיוכלו לישון חצי ככה, שהם נרדמים חצי כמו שאומרים. כבר יודעים מראש שירדמו בישיבה, אז כבר נים ספה ככה שכמו שאומרים, ספת ישיבה. טוב, למה לא? חס ושלום, אני לא מזלזל באף ספה. בקיצור, הוא רואה שהספה מונחת פה. הארון, מוריי ורבותיי, איזה ארון קטן, מונח פה, הכיסאות מונחים כאן, שולחן מונח כאן, לא הבין מה קרה. אפילו גנבים, השם ישמור, הם אף פעם לא מסדרים את הבית הזה, הופכים את הבית, נכון? השם ישמור, למה הם מחפשים דברים? וגם כן הגנב, למה לא מסדר בחזרה? כי הוא מפחד שבעל הבית יבוא, זה הסיבה הרי. אז אני כבר אחזור לסיפור, יש במדרש, כתוב שמה שרבי יוסי אמר, נזכרתי בגנבים שלא מסדרים את הבית, המדרש כתוב שרבי יוסי אמר שהוא לומד את כוחו של יצר הרע, את ההרמומית של היצר הרע, ההרמומיות של היצר הרע, זה מהאופה בבוקר. אתם יודעים שהמגיד מדום בניה אומר, כתוב בצד אחד שלמה המלך אומר, יצר הרע, בתחבולות תעשה מלחמה. אז זאת אומרת שצריך, הוא חכם. מצד שני, היצר הרע כתוב, מלך זקן וכסיל, אז זה סתירה. אז אמרו פעם בעלי המוסר, אמרו כך, באמת, הוא חכם גדול היצר הרע. אז מה זה מלך זקן וכסיל? הוא אומר, למשל, היה אחד פרופסור גדול, כן, היה אחד פרופסור גדול, מה הוא עשה? מסכן, פיתרו אותו, כמו שעכשיו יש הרבה מקומות, שהאדם היה לו איזו משרה מכובדת, כן, פרופסור של משהו בזה, מתחלף את הממשלה, מפטרים אותו, הכל הולך לפי, לא הולך לפי אנשים מקצוע דווקא, לפי מי מקורב לשר, מי מקורב לזה, לא משנה. בקיצור, פיתרו אותו, או שהיה מיתון. מה יעשה עכשיו? אין עבודה ברפואה. פתח מחלקה לפחחות. מה זה פחחות? פחח, כן, כל מיני פחים למיניהם. אז עכשיו, אותו אחד שפרופסור, כן, הוא מוכר פחים. הוא למעשה
פחח, המקצוע שלו פרופסור. אבל מה עכשיו הוא מוכר? פחים, כי זה המקצוע שלו. אז מה זה יצר הרע, אומר שלום מלך, זה מלך זקן וכסיל. הוא באמת בתחבורות עשה מלחמה, הוא פיקח גדול. רק הוא פותח פירמה לכסילים. כלומר, פרופסור, אתה עכשיו נהיה כסיל אצלו. זה מה שאומר. כל פנים, רבי יוסי אמר שאני כבר אחזור לסיפור שאמרתי, מה הוא שנסע, הוא אומר שרבי יוסי למד את כוחו של יצר הערמומית שלו, הערמומיות שלו מהאופה. הוא אומר בבוקר, עוד פה בבית ישראל יש אפיות, יש, נכון? יש מקומות של אפייה פה, בשכונת בית ישראל. פה בית הכנסת. אז יש פה בית הכנסת, בבית ישראל יש מאפיות של עוגות, אני יודע, מאפיית נחמה אני חושב. ויש עוד מאפיות שמה של לחמים. בקיצור, בבוקר האופה, מה עושה? הם אופים בלילה, נכון? עכשיו, למה אופים מוקדם לקראת הבוקר? כי אנשים בבוקר באים לקנות לחם, או עוגות, או דברים כאלה, תראו, יש מקומות פועלים. כבר בבוקר באים בשעה 6 לקנות אוכל, כדי שיהיה להם לעבודה, מה לאכול בבוקר? בקיצור, האופה מכין את הכל ככה, יש לו ככה ערימות של לחמים, ערימות של עוגות, ערימות של כל מיני דברים של האפייה, ויש ריח מיוחד. בקיצור, האופה מה עושה? הוא יושב בחוץ, כן? ומחכה שיבואו אנשים. לא כל אחד מגיע, ככה זה מזל כמו שאומרים. תראו אנשים שמוכרים, הייתי כמה פעמים בחנויות, עומדים בחוץ, לפעמים הולך המזל, לפעמים לא הולך המזל. עכשיו, מה עושה האופה? הוא עייף מהלילה, בינתיים לא באים אנשים, מה הוא עושה? נרדם. כן, זה ידוע. אדם שעייף, כן, הוא נרדם. בקיצור, אז הוא אומר, היה אחד אופה, שהיה אפה את הלחמניות, כל הדברים הללו, ההוגות, הוא נרדם, הכלב ראה שהאופה נרדם. עכשיו, הכלב רוצה חתיכה לטעום שם מההוגה, מהלחמנייה, מההוגה, עם הריח שלו, נכנס בשקט, הוא לא נובח, נכנס בשקט, לוקח חתיכה מהמאפה ככה טעים, מה שטעים לכלב. בקיצור, ומה עושה הכלב? את השולחן, הוא עם הרגל שלו, הופך את השולחן ובורח. האופה מתעורר מהפיכת השולחן. בינתיים הכלב ברח, הוא עכשיו האופה מה יעשה? כן? מה יכול לעשות עכשיו האופה? הוא רוצה לרדוף אחרי הכלב. עכשיו, שואלים פה, אז כך כתוב שהכלב ברח. שואלים כאן מה רבי יוסי אמר שהוא למד, שהיצר הרע, הפעולה שלו, שהוא משגע את האדם כמו הכלב. מהכלב. מה העניין? הוא אומר, יש פה שאלה, הכלב הזה, מה קורה איתו? הוא רוצה לאכול איזה דבר מאפה, נכון? אז שילך בשקט, כן? ייקח את המאפה, הוא ראה שם, האופה נרדם. ייקח את זה ויברח. למה הוא הופך את השולחן גם כן? מה זה מועיל לו? אז הוא אומר, ועוד יותר, האופה הרי התעורר מה זה, אז הוא יכול לתפוס אותו. אז הוא אומר, הכלב הוא חכם. מה הוא עושה? הוא אומר, אם אני אקח דבר מאפה, ופתאום האופה התעורר, אז הוא ירדוף אחריו. אז מה הוא עושה? הוא הופך את השולחן, ואז הוא יודע שהאופה, אם ירדוף אחריו, יבואו אנשים, לא נעים לו. אז בינתיים האופה יסדר את השולחן קודם. עד שיסדר את השולחן, הוא כבר איפה ימצא אותו? אז הוא אומר, זה הרעיון של יצר הרע גם כן. היצר הרע, אנשים חושבים, מה יכול להיות? כמו שמישהו אמר לי, מה יכול להיות? אין דבר, ראיתי דבר קטן, מה זה מזיק לי? כן? דבר לא צנוע, נגיד. מה יכול להיות? או מה עשיתי סך הכל? אז אמרתי לו איזו מילה קטנה, פגעתי בו מילה קטנה. לא, או יש אישה, אומרת, מה יכול להיות? אז לא הלכתי בצניעות, כאילו, אז קצת הלכתי מעל המותר. עכשיו, אני לא מדבר על צניעות מרבית, אני מדבר על מה שבהלכה, בעיקר הדין. אז מה האדם אומר, מה יש? קצת עשיתי משהו כזה. האדם אומר בתפילה, מה הבעיה? אז חיסרתי כמה מזמורי של תפילה. הוא אומר, לא, היצר הרע שעושה לך, הוא בשבת. מה עשיתי? אז עשיתי כמה, כמו שעברתי לחילול שבת דרבנן, כמה קטנים. אז בסדר, זה לא דאורייתא. לא עברתי על מוקצה, טלטלתי מוקצה בשבת או משהו כזה. הוא אומר לך, לא. היצר הרע שבא להגיד לך שתעשה עבירה, זה לא הפירוש שעשית רק את העבירה הזו והכל נשאר בשלמות. הוא הופך לך דברים אחרים. זה הסוד של יצר הרע. כמו הכלב, שהופך את השולחן.
לאופה, הוא אומר, גם היצר הרע, שהוא לוקח לך משהו, או דבר טרח, כמו שאמר, דבר לא טוב ראית, או זה, כפי עכשיו לפני חודש שלו, שהוא רוצים לעשות תשובה כולם, אני צריך לדעת שהוא הופך לך את כל, את האישיות הוא הופך לך. זה לא רק שאתה מתחיל חלילה לפגוע בשני, או לא נגיד איזה כמה מסבורים בתפילה, או כל מהדברים הללו, נגיד, שנגיד שזה נראה לא נורא. אבל זה הפירוש, הוא מתחיל להפוך לך את, את הפנימיות שלך. לכן רש"י אומר, כתוב, בסרתם ועבדתם אלוקים אחרים. אז כתוב שבחטא העגל, כן? שהם הלכו לעבוד עבודה זרה. כולם שואלים איך יכול להיות. אומר, היצר הרע לא אומר לך ברגע אחד, תעבוד עבודה זרה. היום אומר לך, עשה כך, עשה כך, עשה כך, עד שפתאום, זה של הרפורמים, השם ישמור. הרפורמים, מה הם עושים? הם לא אומרים לך ברגע אחד, הם נראים יהודים, כן? ואומר, מה בעיה? משנים זרמים חדשים. היום יש מה יכול להיות, כמו שיש זרמים בים, לכן הולכים לים בחופש, לראות מה זה זרמים. עושים זרמים ביהדות. אז הולכים היום לבריכות, לנחלים, יש בניאס, לראות זרמים, איך לעשות זרמים ביהדות. אז באים לעשות חדשים לבקרים, ואומרים זרמים ביהדות ועושים כל מיני דברים. שמעתי, אני לא יודע אם זה נכון, שהם עושים חתונה לסוס וסוסה. ככה שמעתי, לא יודע אם זה נכון. לא יודע מאיפה הם משיגים להם, סמלת קלה, בגד לחתן, איך החיה תופר להם את זה, אני לא יודע מה. סתם זה רק בשביל לשגע את היהודים. זה דברים עוד קטנים. כל פעם נחזור לענייננו. אותו אחד נסע, אמרתי, נסע לשבוע. חוזר הביתה, הוא רואה שהספה מונחת כאן, וזה מונח כאן, זה מונח כאן. סתם כמה אמר מוסגר, יש אנשים בלי ספה לא יכולים לחיות. לא אמרתי, זה טוב לפעמים, השאלה גם איזה ספה, הוא חייב, אז אמרתי מחליפים. בקיצור, הוא בא, הוא שואל את השכן, מה קורה? מה נשמע? נגיד, השכן קראו לו מוישה, אומר לו, מוישה, מה נשמע? אומר לו, ברוך השם, אומר, שאלתי לך מפתח, להביא לי את החבילה שמגיעה לי, והיה צריך לשלוח לי משלוח, והבאתה לי מהדואר, מהמכתבים מהדואר, תודה רבה לך. אומר, בסדר, מה עשית? הייתי חסד. והוא אומר לו, בבקשה, בבקשה, שום דבר. איך אומרים? בשמחה. מוכן בשמחה, שואל אותם, אבל תגיד לי מוישה דבר אחד, מה קרה? הספה מונחת כאן, הכיסא, השולחן מונח כאן, הארון הקטן, המזנון שלי היה, מה קרה? למה הפכת לי את החדר? מה העניין? גנבים לא נכנסים פה, אמרתי גנבים, לכן סיפרתי את הסיפור, גנבים הופכים את הבית, מה קרה? אז הוא אומר לו, להו קראו ינקלה, זה שנסע, אז מוישה אומר לי ינקלה, תגיד לי ינקלה, תגיד את האמת, אבל תהיה אמיתי, בוא נדבר כמו חברים טובים. באמת היו חברים. אז הוא אומר לו, בלי לריב, הוא אומר, תגיד את האמת, שקנית את הספה, אתה בעצמך אמרת לי, אחרי שראית אצלי את הספה, שאשתי רצה ספה, אז אתם קניתם את הספה גם כן. אחרי שראית אצלי את השולחן, קנית גם אתה. אחרי שראית את המזנון אצלי, גם אתה קנית. זאת אומרת, למה קנית את זה? בגללי. אז אם ככה, אני אבא לבית. אז אני יכול לעשות בדירה שלך מה שאני רוצה. כי אתה לא עצמאי בכלל, אתה... זה הסוד. אנשים פשוט מסתכלים על השכן, אני לא אומר, קנאת סופרים, תרבה חוכמה, עד הרבה, תסתכל על השני בדברים הטובים, אבל לא בדברים הלא טובים, אדם מסתכל, עד הרבה, תראה איך הוא לומד, תראה הוא הולך לשיעורי תורה למרות שקשה לו, תראה איך הוא לומד, תראה איך הוא מתנהג לשני, זה האדם שצריך לדעת בדברים הללו. אני לא אעריך הרבה, אני אומר שאחד מהדברים שאדם צריך להשתדל באלול, כולם מדברים על זה, אתם יודעים, הבן אדם, לחברו, הסבא מכלם היה אומר, כל אמונה ואין עוול, צדיק וישר, הוא עוד מנקה פרשת זעזינו. הוא אומר, מה זה כל אמונה ואין עוול? הקדוש ברוך הוא לא עושה עוול. הוא אומר, אם חלילה מגיע לבן אדם חס ושלום עונש, על עוונות או משהו כזה, אבל החבר שלו יצטער מזה, מכבוד החבר שלך, השם לא יעשה לך את זה. למה? כי לחבר לא מגיע, אז גם לך לא יהיה את זה. כאל אמונה ואין עוול לחבר. זאת אומרת שצריך להתחזק בין אדם לחברו. אם אדם מתחזק בתקופה הזאת בין אדם לחברו, כן? זה דבר שאין לו שיעור בדבר הזה, שאדם מתחזק בין אדם לחברו, ובפרט, אחד מהדברים זה כיבוד אביהם. ראיתי עכשיו, תראו בתנת ואליהו, מביאים פרק אביו, כתוב דבר נורא על כיבוד אביהם. אבל לכבד את כל אחד, את האישה, את הילדים, את השכן, אומר, כיבוד אביהם, יש למען יאריכון ימיך. אדם חושב, מה, זקנים לא צריכים. הוא אומר, ולא משנה באיזה גיל אבא ואמא,
כתוב בתנא דבריה בכף פרק ו' דבר נורא. דע, הוא כותב, כל מי שמכבד אבי ואמו, הרי הסמיכה התורה את השבת, זכור את יום השבת לקדשו, לקבל את אביך ואת אמך. אומר לך, דע לך, מי שיתרגל בכיבוד אביהם, מובטח לו שלא יבוא לידי חילול שבת. עוד הפעם, מי שיתרגל בכיבוד אביהם, מובטח לו שלא יבוא לידי חילול שבת. כך כתוב שמה, ועוד מובטח לו שלא יבוא לעוד תקלות. זאת אומרת שיש כוח בכיבוד אביהם, כוח מיוחד. אומר, אני, מה פירוש עד, להבדיל בחיים לחיים, היה עכשיו מעשה, היה מגיד שיעור אחד, בישיבה פה בירושלים, מגיד שיעור חשוב מאוד. היה למד אחרי הצהריים בישיבת מיר, הכרנו אותו להבדיל בחיים לחיים, ואדם מאוד גדול, ממש תלמיד חכם גדול, למד בישיבת חברון, הוא עכשיו צריך להיות לקראת גיל 70. והוא כבר מגיד שיעור בערך 26 שנה, כמניין הוויה. הוא, המגיד שיעור הזה, סיפר הבן שלו עכשיו בשיבה, אני גם מכיר את החכם הזה. הוא אומר, את זה שאמרתי שהוא גרוב לגיל 70, שלמד בשבת חכם, תמיד חכם מופלג וצנוע מאוד. לימד הרבה תלמידים. המגיד שיעור בישיבה קטנה חשובה בירושלים. אז הוא היה, קיבל את המחלה, תשמעו אותו מוריי ורבותיי. מוסר השכל, קיבל את המחלה, ברוך הבא כבוד הרב. קיבל את המחלה לפני 11 שנים. לפני 11 שנה קיבל את המחלה. השם ישמו, יש בירושלים מישהו שקראו לו רב מוישה שפירא, היה פה אחד, מקובל גדול. הוא בא אליו, סיפר לו את הדבר הזה. אז רב מוישה שפירא אמר לו, תראה, אני לא יודע מה להגיד לך, אבל כתוב, קבל את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. תנסה את הדבר הזה, אז בעזרת השם יהיה אריכות ימים. לא פחות ולא יותר מוריי ורבותיי, ככה הוא עשה. יש לו אמא מבוגרת, הייתה מנהלת פה של בית יעקב סנהדריה. קרא לה רבנית בורנשטיין. היא כבר כנראה הייתה פנסיה אז. בקיצור, היא ניצולת שואה. בקיצור, הוא אומר, הוא קיבל על עצמו כל צהריים, כבר מסיים כבוד הרב. כל צהריים, הוא קיבל על עצמו ללכת לאמא שלו כמה דקות. במשך 11 שנה, מוריי ורבותיי, אחרי השיעור שלו בצהריים, היה הולך, גם נשאים בישיבה, להיות, לענות לתלמידים, הוא היה הולך לאמא שלו כמה דקות, כל יום. 11 שנה, המחלה עברה לו, לגמרי. לגמרי, לגמרי. 11 שנה היה בריא ושלם. האמא שלו נפטרה לפני 3 חודשים, בערך האמא שלו נפטרה. בשבעה חזר לו המחלה, הוא נפטר עכשיו, לפני 1.5 חודש. תראו מה זה. כל מה שהוא קיבל אמו, הכל עבר לו. תראו מה זה המושג, פרד עכשיו לפני ראש השנה, הכיבוד אביהם, ואדם לחברו, השם יהיה בעזרנו.